אחי, למה אתה שואל אותי למה אנחנו מאחרים, אחי? זה לא אני, בוא תראה מי זה. זה, אתה רואה אותו? זה כבר שעה פה, ובגללו אנחנו מתעכבים. בוא תראה, בוא. האי-ספורט היום זה תחום שמתפוצץ. צ'ילי זה בדיוק פלטפורמה גאונית. אני אומר לך, 2.2 מיליארד גיימרים בעולם. מועדוני הכדורגל עכשיו נוהרים להחתים שחקני אי-ספורט. נכון. ולנסיה. ואפילו NBA אפילו. תעשי שצומחת. אז יש לו של ברצלונה? כן, זה מה שקשור. בדיוק. זה אפילו יותר דמוקרטיזציה של הענף. משה שואל, למה אנחנו מאחרים? סמיון, הם צורכים ב-30% בשנה. תקשיב, משה, אתה כל הזמן מתבכיין שאתה לא יכול לעשות את הכסף הראשוני הזה כדי לקנות דירה למשפחה שלך. זה בדיוק במה שאנחנו מתעסקים, כדי שעד סוף שנה תהיה לך דירה ולנו ולא אחד. אז תצטרף כבר. אתה מבין למה אנחנו מאחרים, אחי? זה לא בגללי, אחי, בגללו. ובגלל זה, אחי. ובגללם. חבל לך על הזמן, הבנת את הריחוד האירופאי.